שמי סרגי גוטניק, אני מנהל מחלקת יבוא בחברת MS קסקט שעוסקת שנים רבות ביבוא מוצרי חלב וגבינות מאירופה. לשכה המסחר הכירו לי את הנספח הכלכלי שנמצא פה בישראל. יצרנו קשר עם היצרן הגדול בבולגריה, חברת לקרימה, ואנחנו עוד חודש מצפים לקבל את המשלוח הראשון לישראל של הגבינה קשקבל האמיתית תוצרת בולגריה. אנחנו עכשיו נמצאים במאבק שהלשכה המסחר מובילה והיא זאת שמייצגת את היבואנים פה בישראל מול כל הגורמים הממשלתיים, שזה באמת עבודה מאוד מאוד קשה לנו כיבואנים לעבוד בכל הסטנדרטים הישנים והקשים שאנחנו נמצאים בהם. החברה שלנו, MS קסקט, כיבואן גבינות ומוצרי חלב, מאוד נהנים מהסיוע של הלשכה המסחר באיתור של מפעלי מוצרי חלב וגבינות בכל אזורים באירופה, ובזכות המידע אנו הצלחנו לסגור לא מעט עסקאות עם המפעלים ויצרנים וספקים בחו"ל, ועוד מעט תגיע ממפעל שאנחנו סגרנו בעקבות הקשר והעזרה של הלשכה המסחר, הגיע לנו המשלוח לארץ ישראל.